מלמדים אותנו שכדי להצליח בעסקים ובעבודה, צריך לעשות יותר ולהיות יותר. לשווק יותר, ליצור יותר מוצרים, להיות אנשי מחירות טובים יותר. אבל מה אם במקום לעשות יותר, הייתה דרך להוציא מכל פעולה שאתם כבר עושים יותר? בפודקאסט מדברים אוטומציה, נכניס אתכם לעולם המדהים של אוטומציה עסקית. נשמע איך הכלים, השיטות, בעיקר המיינדסט, מאפשרים לחברות לשפר רווחיות, לגדול בצורה חכמה, ולהשיג יתרון עסקי על המתחרים. בכל פרק ננתח case studies עסקיים. נראיין מנהלים ובעלי עסקים שנחשפו לעולם האוטומציה העסקית והתמכרו. ניכנס אל מאחורי הקלעים של התהליכים, ננתח מה בדיוק היה שם, מהאסטרטגיה, דרך הטכנולוגיה ועד לאימפקט העסקי. היי ענת. היי דודו, מה העניינים? מצוין, מה נשמע? מעולה. מעלילות הפרק הקודם, בפרק הקודם של הפודקאסט דיברנו עם יובל, ה-CTO של 1-0, על איך בונים תשתית בעולמות הפיננסיים, מראש שהיא דיגיטלית ושהיא אוטומטית ושהיא AI ושהיא כל הדברים האלה ויפים. מה קורה אם אני רוצה לעשות משהו בעולמות הפיננסיים? הלוואי וכל העסקים היו נולדים ככה. הלוואי וכל העסקים היו נולדים ככה, נכון. מה קורה אבל כשאנחנו רוצים לעשות אוטומציה בעולמות שהם לא טכנולוגיים, שהם לפעמים אולי השם הנרדף לחוסר טכנולוגיה, ואולי סרבול, ומה קורה כשאני רוצה בעצם להגיע למקומות האלה ולתת את כל הטוב שהאוטומציה והייעול יכול לעשות. יש לנו פה את אסף כהן, יזם פיננסי, המנכ"ל של חברת פינאפ. היי אסף. אהלן דודו וענת, מה שלומכם? מצוין, מה העניינים? בסדר גמור, תודה שהזמנתם אותי. כיף שאתה איתנו. אנחנו מכירים שנים רבות, אפשר לספור על יד אחת את הפעמים שנפגשנו בפועל, באמיתי של החיים, וממש ממש שמחנו שבאת. ספר על פינאפ, ואז נגיד למה לנו כל כך מעניין לבוא ולארח אותך. טוב, אז פינאפ איזשהו סטארט-אפ, היום כבר לא סטארט-אפ, אבל הוא קם כסטארט-אפ קטן בשנת 2016, 3 יזמים טכנולוגיים הקימו את החברה, מתוך מטרה בעצם להתמת את כל התהליך של רואי החשבון ויועצי המס, מתוך מטרה לצאת בבשורה לקהל השכירים בישראל, ובעצם לסייע להם לקבל את החזרי המס שלהם בצורה פשוטה, זולה ונוחה מול רשות המיסים. בעצם מה שפינאפ עושה היא לוקחת תהליך מאוד מאוד מסואב, מאוד מאוד ארוך, מאוד מאוד אנושי, ומאוד מאוד עתיר לייבור, עתיר עבודה, והופכת לו תהליך קצר, תהליך אוטומטי, שהוא כמעט נטול לחלוטין בכוח אדם, והוא עתיר בעצם אוטומציה וטכנולוגיה. אני חושב שמה שפינאפ בעיקר עושה זה, הדבר הזה שהוא אומר, או אני אגיש החזרי מס, ואז נגיד, אומר, לא, זה בטח המון כאב ראש ואני לא אעשה את זה, היא הופכת את זה לאפשרי, והופכת את זה לנגיש להמון המון אנשים, והמון אנשים ברמה של הרבה אלפים עברו כבר את התהליכים האלו וכבר בעצם קיבלו החזר, כשיכול להיות שאם הם לא היה את הדבר הזה, הם היו אומרים, טוב, עזוב, בוא נרד מזה, זה בטח המון עבודה, זה בטח המון כאב ראש, זה בטח המון סרבול וכל הדברים האלה, ובאמת, איך, אם שוב, עם הפרק הקודם דיברנו על הקמה של תשתית מראש שהיא דיגיטלית, איך עכשיו בונים משהו סביב ליבה של תהליך שהוא, כמו שאמרת, מאוד ידני, מאוד לייבור אינטנסיב, שהוא לא נבנה לאוטומציה. אני כן אגיד בפן האישי, שאת אסף רגב, שבעצם היה אחד המקימים של פינאפ, הוא הבן אדם שבזכותו הגעתי לפייפדרייב, כי ראיתי איזה יופי הוא עושה עם פייפדרייב, שהוא חיבר את זה למערכת שלכם, למערכת הפנימית, ואנחנו נדבר על החיבור לנו-קוד, שגם לבוא להגיד, יש פה משהו שהוא הרבה מעבר לרק מערכת, זה פייפליין פשוט, וזה הוציא אותי לדרך. אבל באמת, איך ניגש עכשיו יזם, כל בן אדם שבא ואומר, אני רוצה להתחבר לעולמות הישנים, הוותיקים, אולי אני רואה שאנשים מפסידים המון כסף בביטוח לאומי, ואני רוצה לייעל ולשפר את התהליך, לקחנו דוגמה עוד איזה מערכת שהיא ישנה ושל פעם, איך ניגשים בכלל לבוא ולתת הצעת ערך, שבסוף היא גם במחיר נגיש ללקוח, כשאני יודע שבאמצע אני צריך לבוא ולהתעסק עם עולמות, שבגדול לא נבנו עבורי, לא נבנו לאוטומציה, לא נבנו ל-AI, לא נבנו להתייעלות, לא נבנו לשום דבר. איך ניגשים ומוצאים לפועל משהו כזה? טוב דודו, בתחילת השיחה בעצם אתה נגעת במערכת פייפדרייב וסיפרת בעצם על התהליך שלך עם אסף רגב, אז אני רוצה לזרוק לך איזושהי נקודה שהיא עבורנו מאוד מאוד מהותית ומאוד מעניינת. אני אספר לך שבעצם אנחנו כבר הגענו לדיל מספר 1.6 מיליון. וואו. בתוך המערכת שלנו.
מאחורי כל דיל עומד תהליך שהיינו צריכים בעצם להמיר אותו במספר דקות אנושיות. אז בואו אפילו נעשה חשבון כמה זה 1.6 מיליון דילים בכמה דקות, לאיזה כמויות של זמן, לאיזה כמויות של לייבור, לאיזה כמויות של שעות אדם וכסף אנחנו בעצם מגיעים. ואם בעצם אנחנו נמיר את זה, אז אנחנו מאמירים את זה בעצם לצורך אמיתי. אז ההבדל בינינו לבין פלטפורמות אחרות, שלנו יש צורך אמיתי וקריטי בביצוע אוטומציה. כן. אם אנחנו לא נייצר אוטומציה זולה, יעילה והדוקה, אנחנו לא נשרוד. אנחנו נמצאים בשוק תחרותי שבעצם אנחנו רוצים לתרגם את השירות שלנו בצורה טובה ויעילה, כאשר פונקציית המטרה שלנו זה שירות טוב במחיר זול. כן. כדי לייצר את פונקציית המטרה הזאת, אנחנו צריכים לעבוד דרך תהליכים הדוקים, שבכל אחד מהתהליכים, התהליכים מתקיימים בצורה חלקה, ומתקיימים בצורה יעילה ובצורה זולה. אז בואו, קח אותנו דרך, באמת מה זה אומר בן אדם שהיום בא ורוצה לקבל, לבדוק אם הוא בכלל זכאי, ואז לקבל גם החזר מס, כדי שנבין כמה הדבר הזה הוא אולי באמת, כמו שאמרת, ידני ואינטנסיבי, ואיך לוקחים ואיך ניגשים לאוטומציה של תהליך כזה. אז אנחנו מדברים פה ראשית, אני אתחיל ונגיד שאנחנו מדברים פה בין שני תפיסות עולם שונות. התחלת בראיון של סמנכ"ל של 1-0. כן. 1-0 יוצר מוצר חדש, מאפס, נכון. בא לשפר בנקאות קיימת באמצעות יצירת מוצר שהוא רעיונית, מוצר חדש. נכון. אצלנו, התהליך הוא שיפור של תהליך מסורתי, תהליך קיים. אגב, למרבית העסקים בישראל זה היינו הך, יש תהליך מסורתי שהם לא רוצים להחליף אותו, הם רק רוצים לבוא ולייעל אותו, ולכן אנחנו לוקחים את התהליך המסורתי, את התהליך הישן, את התהליך המסואב, מחבקים אותו בשתי ידיים, ובעצם מכניסים לו סטרואידים, מכניסים לו בעצם את אותו זרועות תמנון דיגיטליות, כדי לייצר תהליכים שיבואו וישפרו אותו, הן מבחינה אנושית והן מבחינה מיקונית. הצד השני, מס הכנסה, היה רוצה לייעל את זה? מס הכנסה עושה את הצד או שמבחינתו... אז ככה, אצלנו... תעשו, לא תעשו, לא מעניין אותי. לא דווקא זו שאלה מעניינת, כי אולי אם הרבה אנשים יבקשו עכשיו החזר מס, אז אולי הם כן יעלו את הדברים. זאת אומרת, יכול להיות, השאלה אם הם אומרים, אנחנו באים וחורטים על דגלנו, לעזור לכל השכירים לקבל החזר מס, או שאנחנו אומרים, לא אכפת לנו, או שיעשו, לא... מס הכנסה יכול לשפר את התהליכים הפנימיים שלו כלפי הלקוחות, אבל אנחנו בעצם אינטרמידיאט, אנחנו בעצם מידלמן. הם מגיעים אלינו מתוך מטרה שבעצם אנחנו נסייע להם בפנייה לרשות המיסים, ולכן השאלה שנשאלת זה האם בעצם מס הכנסה משפר את התהליכים מולנו. מס הכנסה לא ישפר את התהליכים מולנו, ולכן נותר לנו... כי אין לו אינטרס? אין לו... זה לא נמצא בראש סדר העדיפויות שלו, ולכן בעצם אנחנו נשארים עם הצורך האמיתי לשפר את התהליך שלנו כלפי הלקוחות שלנו. אנחנו מדברים פה על תהליך שהוא עתיר סקל. בסדר? כמו שדיברנו, 1.6 מיליון דילים, יש לנו 350,000 משתמשים רשומים בישראל. אנחנו צריכים לבצע להם בדיקות. אנשים שבעצם ביקשו החזר מס. אנשים שנרשמו למערכת שלנו וביקשו מאיתנו לבדוק להם את החזר המס שלהם. כן. לא לכל אחד מגיע להחזר מס, ולכן לא כל לקוח הופך להיות לקוח משלם. גם לא בכל נקודה בחיים, זאת אומרת, יכול להיות נכון. שהיום בדקתי ולא מגיע לי, אבל עוד שנתיים כן יגיע לי, ואז... בדיוק. כל פעם מחדש. השאיפה שלי כמנכ"ל בחברה הזאת, זה לשרת את אזרחי ישראל, לבצע להם בדיקת החזר מס מלאה, על סמך כל הפרמטרים שלהם, כדי בעצם להסביר להם בצורה מדויקת, רחבה ומלאה, מה הסטטוס שלהם מול רשות המיסים. אנחנו היחידים שעושים את הבדיקה המלאה, שהיא רב-שנתית. בדרך כלל מה שעושים זה מנסים למצוא בדיקת זכאות, ואז אם רואים איזשהו כיוון עם בדיקת זכאות, מרחיבים את זה. כן. כדי לעשות בעצם, להפיץ את הבשורה, אנחנו חייבים להתייעל, חייבים לעשות את זה בצורה זולה ונוחה, כדי שפונקציית המטרה שלנו גם תהיה זולה ותהיה נוחה. אז בואו נשמע איך התהליך הזה
בעצם באמת נראה, ומה המקומות שבהם נכנסתם ויכולתם להכניס אוטומציה כדי להפוך אותו באמת לנגיש כזה. אז יש לנו כלל התהליכים שלנו, זה תהליכי הרשמה דיגיטליים, אנשים נרשמים אלינו לתהליך בצורה דיגיטלית. מי שרוצה בעצם שנסייע לו טלפונית ולבצע הרשמה, זה לא עניין שעל הפרק, כי קשה מאוד בעצם לנהל תהליך שהוא תהליך דיגיטלי לתח תהליך מסורתי. כן. הרבה פעמים שאנחנו עושים אוטומציה, או הרבה פעמים שאנחנו מפתחים כלי דיגיטלי, אנחנו צריכים להיזהר מיצירת מסלולי פעילות. אם יש לי מסלול פעילות שהוא מסלול פעילות דיגיטלי, כדאי שנתמיד בו. קשה מאוד בעצם ליצור תהליך עוקף, כי בעצם אז המערכות מתחילות להסתבך ולהתברדק. אז כלל התהליכים שלנו הם תהליכים דיגיטליים, וכלל תהליכי התקשורת שלנו מול הלקוחות הם תהליכים דיגיטליים. אוקיי. זאת אומרת, גם במיילים, גם באמצעות וואטסאפ, אוטומציות וואטסאפ, כל תהליך התקשורת הלוך חזור, התהליך עצמו הוא תהליך מאוד מורכב. זאת אומרת, כל בן אדם נרשם, אנחנו צריכים לבדוק עבורו 6 שנים, עם הרבה מאוד פרמטרים שונים. והבדיקה הזאת היא בדיקה ידנית? הבדיקה עצמה בחלקה היא בדיקה ידנית. בואו נדמיין את זה שכל משתמש בממוצע צריך להעביר אליי למערכת בין 5 ל-10 מסמכים. בין 5 ל-10 מסמכים. וכל מסמך, אנחנו צריכים לבדוק את התקינות של המסמך, לראות שהמסמך תואם לשנה המדוברת, אנחנו צריכים להחזיר למשתמשים חיווי לגבי המסמך, זה תהליך שהוא מאוד מאוד עתיר לייבור. כן. ואת התהליך הזה, במקרה הזה, בדוגמה שאנחנו נותנים, אנחנו מחליפים בעצם בתהליך שהוא תהליך דיגיטלי ב100%. בסדר? משתמשים בעצם בתהליכי OCR, בתהליכי AI ובתהליכי חיווי שהם ממוקנים. זאת אומרת, יש את הפן הרגיל שיש בהרבה עסקים של רכישת לקוח, ה-onboarding הראשוני של הלקוח, בוא תמלא את הפרטים, בוא תביא את כל הדברים האלה, ויש אחר כך את השלב שהוא השלב, שזה כנראה משהו השלב הכי, אם הייתי בא לעשות את התהליך הזה ידנית, הוא הכי מתיש, כי אני צריך להגיש מסמכים, וצריך לבדוק, וכמה הצהרתי וכמה פה ושם, שבו בעצם, ברגע שיש OCR, ואנחנו נותנים לאוטומציה לקרוא את המסמך הזה, ו-AI שיכול לפרשן ולהבין טיפה מה הוא קורא, אז בעצם הפכנו את התהליך הזה לכזה שיכול להתרחש לא רק על ידי בן אדם, או בן אדם אחד יכול לפקח ולנטר על הדברים האלה, ואז יש את התהליך כנראה של להבין, יש זכאות, אין זכאות, כאילו, ואז הגשה, שאני מניח שזה, שוב, אנחנו בעולמות של אוטומציה של תפסים, נכון, טופס שצריך למלא, משהו שצריך להגיש, ואז מעקב לראות שבאמת הדבר הזה קרה ונסגר. נכון? זה בעצם המרכיבים בתוך התהליך הזה. ציר ההתקדמות שלנו מאוד מאוד ארוך. ציר ההתקדמות שלנו יכול להגיע לשנה. וואו. זה לא תהליך של הזמנת ספר, אני אורז את הספר, שולח לך, ובזה, ברגע שאתה מקבל, סיימתי. למה כל כך הרבה? בגלל שמול הרשויות יש פינג פונג? בדיוק, א' ראשית, אני צריך לבדוק לך בצורה מתמטית, אנליטית, את סך כל החזרי המס שלך, להחזיר לך חיוויים, אחרי שבעצם איתרנו לך החזרי מס, אנחנו צריכים להכין עבורך דוחות. גם פה יש תהליכי אוטומציה, איך לחלץ את כל הנתונים, להכין עבורך דוח בצורה היעילה ביותר, להעביר לך את הדוח, לדאוג לזה שאתה תבין בשפת בני האדם את הדוח שאנחנו מציגים לך, אתה צריך לאשר את הדוח, ומפה בעצם אנחנו צריכים לטעון את זה במחשבי רשות המיסים. כל אחד מהדברים האלה זה ציר עבודה שלם. אמרת להטעין במחשבי רשות המיסים, אני מדמיין את הטרמינלים של פעם, את המיינפריימים של שנות ה-70 וה-80, אבל זה תהליך ממש, אין מה לעשות ידני, בן אדם צריך לבוא ולהקליט, שעבור ענת זה 1 ו-2 ו-3, חלק מהתהליכים הם תהליכים ידניים. אגב, זה לא מילה גסה, אני חושב שבעצם הריקוד המדויק זה לדעת להבין איפה הגורם האנושי יכול לנצח, ולעומת זאת לדעת איך לשלב את הדברים, את הבינה המלאכותית, ולשלב את הגורם הטכנולוגי בצורה המדויקת ביותר. הרבה מאוד עסקים לא מצליחים להבין את הבלנס המדויק הזה, ולכן בעצם התוצאות שלהם הם בהתאם. אי אפשר להתעלם מהגורם האנושי, ואי אפשר להתעלם מהקדמה הטכנולוגית. נכון. כל העניין הוא רק לדעת ליצור את האיזון המדויק ביניהם. אז בוא נראה איך הדבר הזה זז לאורך הזמן. כי אם אמרת 2016, עשור אחורה, מן הסתם העולמות של הבינה בטח לא קיימים, OCR היה קיים, אבל כנראה היה פחות טוב משהו היום. איך נראה התהליך אז לעומת איך הוא נראה היום? אגב, הפעם הראשונה שנתקלתי ב-OCR זה איזשהו תאילנדי, איזשהו פלטפורמה שהציעו לי שכמה תאילנדים בעצמם יקישו ויזינו את המספרים כן? שהם רואים במסמכים. זה מאוד מוקדם. זה תהליך, ה-OCR, נכון, הראשון דודו שהכרנו,
היה גם OCR שהוא בעצם הוא על שדות מסוימות, אבל לדעתי הוא היה צודק ברמה של 70% של חברת אבי. OCR פעם, הוא ידע לזהות מה שלימדת אותו, זאת אומרת, הגדולה היום זה שהוא ידע להבין מה הוא רואה, ואז להבין דברים שלא בכך לימדת אותו. שוב, אני עשיתי ככה אצלנו על החשבוניות של ההוצאות, תהליך ש-OpenAI הולך וקורא את הדבר הזה, אבל כן, פעם OCR היה מוקדים בחול של המון עובדים. פשוט היו עושים את זה ידנית בנורא מעט כסף, והיית מקבל את התחושה הסופית. אז זה מה שהיה בהתחלה, או שבעצם... זה לא התהליך שהיה בהתחלה, זה תהליך שהציעו לנו בהתחלה, אנחנו לא שמנו את זה, העדפנו להישאר בעצם עם הזרוע האנושית שלנו, שהיא קצת יותר יקרה, אבל יותר יעילה, יותר מדויקת, ואכלנו להתאים את זה, עד שבמשך השנים בעצם הגיעו פתרונות נוספים ל-OCR, שהם הרבה יותר מתקדמים. אגב, הפתרון המשמעותי יצא לדעתי לפני שנתיים, כבר כל המודלים החדשים שידעו בעצם לקרוא ולהסיק מזה מסקנות, ולחלץ מזה נתונים בצורה טובה, בצורה דינמית, בצורה יעילה, ואנחנו מאז בעצם משתמשים עם זה, ומנצלים כל דקה בגורם הזה. זאת אומרת, בן אדם תמיד היה בלופ, עם השנים וככל שהטכנולוגיה התקדמה יותר, אז למדתם איך להוריד דברים מהבן אדם, כדי שהוא יתמקד בדברים שכן צריך עדיין, ולהגדיל כתוצאה מזה את הסקייל. בהחלט, אנחנו לוקחים את כל העבודה, ולאט לאט בעצם אנחנו מייצרים ומעלים את האדם לרמת הפיקוח. בכל תהליכי העבודה, אם תהליכי העבודה שלנו הם רבים והם ארוכים, אנחנו מקלפים שכבות, הדימוי לזה אולי לבצל, שבעצם כל פעם אנחנו מקלפים עוד שכבה ועוד שכבה ועוד שכבה, ואנחנו מעבירים את האדם להיות הגורם האפקטיבי, המפקח, ולא הגורם המבצע. האם אנחנו יכולים בצורה יעילה ללכת ולהעלים את כלל השכבות? לא, זה לא על הפרק, אבל אנחנו יכולים לכוון את הכפתורים למצב שבו יהיה פונקציית היעילות הגבוהה ביותר. אתה יודע, אני אספר לך סיפור, היום בעצם כשהגעתי לפה קיבלתי הודעה ממשטרת ישראל, שהיום בצהריים עברתי באיזה צומת, והצומת בעצם לא הייתה, הרמזור שם לא עבד, אז התקשרתי למשטרת ישראל ודיווחתי להם על זה. אתה אזרח טוב. כן, אני עובר שם הרבה, אז אני דואג לעצמי גם. וממש שהגעתי לפה, הם שלחו לי הודעה, איך חוויית השירות שנתנו. ואז בעצם הבנתי שהיום שירות, זה היה איזשהו אישוש נוסף, שירות לא ניתן רק על ידי חברות עסקיות, שבעצם אנחנו יכולים לצפות לחוויית שירות טובה, מכלל המעטפת שאנחנו נותנים. גם אני נותן שירות לילדים שלי. נכון. לכאורה. במחאות כפולות, אבל כן, זה ככה קורה, אנחנו יכולים לצפות לרמת שירות כזו או אחרת מכלל הסביבה שלנו. יש לי סטיקר בוואטסאפ של זאת זכות לתת שירות, וזה הבן שלי עם אוזניות, כאילו, הוא באמת נורא שירותי. אני חייב להגיד משהו על משטרת ישראל שציינת עכשיו, כי אני לפני איזה שבועיים או חודש, קיבלתי מהם דוח, הוא לא מוצדק, אבל אנחנו נעבור את זה, ואני ידעתי שהוא לא מוצדק, וזה היה בשבת. אז אמרו לי, טוב, תגיש ערעור, כאילו, אמרתי, מה, ערעור עכשיו, לך תוריד תפסים, תמלא פה שם, אז הבנתי שערעור זה משהו אונליין, אמרתי, יאללה, שבת שווה, הגשתי ערעור על הדוח בשבת בצהריים, צילמתי להם את הרישיון, צילמתי להם את הדוח, הסברתי להם למה אני חף מפשע, אני באמת חף מפשע, ולמחרת בבוקר, יום ראשון, 8-9 בבוקר, אני אקבל מהם מייל עם PDF מצורף, מציין למה הם לא מבטלים לי את הדוח. למה הם לא מבטלים? למה הם לא מבטלים לי את הדוח, כעסתי על התוצאה, אבל הייתי מאוד מרוצה מהמהירות, וזה היה בדיוק המקום הזה של יעילות. וזה נכון, זה קיבלתי שירות. בסוף אני מבואס שאני צריך לשלם עדיין את הדוח, אבל השירות מצוין. דודו, אולי הסתתר שם איזשהו גורם שהוא דיגיטלי. אולי זה לא יד אדם שבעצם חילה את התשובה אם זה שבת בבוקר. אתה יודע מה? לא יודע. אבל כן התייחסו שם לעבירות עבר שכביכול עשיתי, כן עשיתי. שואלי נקודות וזה, אז אני כן נוטה, אתה יודע מה? זה בדיוק מה שאמרת, אני נוטה לחשוב שבן אדם מסתכל על זה, אבל יכול להיות שהמערכת שהוא ג'נרט משהו דיגיטלי שהוריד לו את זמן התגובה. בהחלט. עכשיו לא בכלל אני מדבר על זה. אני מדבר כי אני אנסה להסביר בעצם נקודה מהותית, שהיום הציפיות של הלקוח לקבל שירות יעיל ומדויק הן גבוהות ומדויקות. לקוח שאתה לא מדייק את התהליך מולו, אתה נמצא איתו בבעיה. נכון. כי היום אנחנו עובדים על סקיילים, והסקיילים חייבים להיות יעילים. השירות הוא צריך להיות מאוד מאוד הדוק. פעם יצא לנו לדבר פעם עם בינה מלאכותית, לנסות לקבל שירות מבינה מלאכותית, שבעצם זרקה לנו תשובות שלא קשורות, כמובן שיצא לנו. אבל אז בעצם זה הוזיל את הנראות של נותן השירות בצורה כזו. נכון. ולכן אני חוזר לנקודה שבעצם אנחנו צריכים להבין איזה נקודות אנחנו צריכים להתמת, מה אנחנו לא צריכים להתמת, איפה הדינמיקה שלנו בין לבין המענה האנושי ובאיזה רמה.
אוקיי. בעצם בעידן ה-AI, לקחתם את המערכת שלכם והוצאתם גרסה מעודכנת? בהחלט. אוקיי. בהחלט, זה אפילו לא, זה יותר תתי גרסאות, שהן כל פעם משתנות, כל פעם מתעדכנות, כל פעם אנחנו לוקחים איזשהו פיצ'ר מסוים, איזה נושא מסוים, ושם בעצם אנחנו מכניסים את השיפור. היה שבוע שעבר כנס השירות של גלובס, ואז כל המנכ"לים של החברות הכי גדולות, בסדר, של חברות כרטיסי האשראי, של קופות החולים, בעצם סיפרו על השינוי שהם עושים ברמת הלקוח, ברמת המערכת מול הלקוח שלהם. ושקראתי בשבת אתמול, בעצם הבנתי שכל אחד מדבר על שיפור בסקל של 7%, 15%, שזה מעולה, של 20%. למה? כי אנחנו היום משחקים בכפתורים. נכון. לא ניתן לצ'אט לענות על הכל ונתן ליצור את כל התהליך. כל החוכמה שלנו זה ליצור את הדינמיקה המדויקת. לשים את מה הצ'אט היום לא יכול לעשות בהחזר מס? הצ'אט היום לא יכול לדבר... אם יש לו את כל הפרטים. אלינו לא את ה... יש חוקים. אלינו לא את החוקים, אלינו לא את העתק של תלושי שכר. הוא יודע לחשב, בסופו של דבר זה מתמטיקה. בוא נשאיר בצד את ההכנסה לתוך המערכות של מס הכנסה. אבל בסופו של דבר, לתכלל את כל האירוע הזה, הוא יכול להוציא ולהגיד, זכאי, לא זכאי. הוא יכול לעשות את זה, אבל א', הוא לא יודע לדבר עם רשות המיסים. ב', בהרבה מאוד מקרים, הוא לא יודע איך לדבר בצורה המיטבית עם הלקוח. זה דבר שרק גורם אנושי יודע היום איך לעשות את זה. יש הרבה מאוד דברים של ההבדל בין חיווי קר לבין חיווי חם. שאתה בעצם מגיש את ההוצאות שלך לרואי החשבון, אתה יודע שהוא לוקח את ההוצאות, לוקח את ההוצאות, ובעצם מגיש את זה בצורה הקרה ביותר. אבל כשהוא מתחיל בעצם לתשאל אותך ולנסות, כי יש לו רקע מקדים איתך, והוא מבין בעצם את כל הסטטוס שלך, ויודע בעצם לא בצורה קרה, אלא בצורה חמה, לבוא ולכוון אותך, אז זה יכול להיות שהוא ידע שיש הרבה מאוד נקודות שלא בדק את זה ברמה המיטבית. בעתיד, אני חושב שאנחנו גם נגיע למצב שהוא יודע את הכל. הוא יודע את הכל, אבל כל הקטע שנשאר פתוח, זה איך לארוז אותו באריזה הנכונה. ואיך לגרום לזה שהוא לא יעשה טעויות. עכשיו, לדעתי, כי איך אמר לי מישהו, היום לפתח מערכת דיגיטלית, לוקח 5 דקות להביא את זה ל-80%. מרמה של 80% ל-95, לוקח חצי שנה, ומ-95 ל-100, יש סיכוי שזה גם בחיים לא יקרה. שבעצם אנחנו מוצאים תהליך דיגיטלי בנושא פיננסי כלפי לקוחות, אנחנו לא יכולים להישאר עם 95. אנחנו לא יכולים להישאר עם 5% שגויים. אז ה-100%, זה המון. אז ה-100% זה העין האנושית, שמבינה בתהליכי מיסוי? 100% זה העין האנושית, שהתפקיד שלה בעצם זה לנעול את כל הנקודות, להיות אחראים על כל הנקודות, וב-5% זה הפרטו. ה-5% יוצר לי את הערך הכי גדול שיכול להיות, כן. אוקיי, כלומר, אם הלכתי ל-AI כלשהו, לצ'אט כלשהו, לקלוד, לא משנה, אמרתי, הולך תלמד את חוקי רשות המיסים וכל הדברים האלה, יכול להיות והוא לא ידע אולי איזה ניואנס מסוים, שרואה חשבון עם X שנות ניסיון, בן אדם שמבין את הדברים האלה, שיודע שכן, אבל, כאילו, אז יכול להיות שאני לא יודע אפילו שנפלתי למקום של, הוא אמר לי, אין לך החזר, או יש לך החזר של X, או אולי החזר שלי הוא יותר גדול מ-X, כנראה שאם אני לא אוסיף שם עוד עין, אני לא יודע, כאילו, זאת בעצם המחשבה וההסתכלות שלכם על התהליכים האלו? כן, בטח. זאת אומרת, זה רק חלק מהתהליך, כי בעצם מה שאנחנו מדברים על ליצור אורקסטרה. מה שאתה ציינת כרגע זה רק חלק, זה רק כלי אחד מתוך המנגינה שמתנגנת. אבל בפועל התזמורת יש בה הרבה מאוד כלים שמנגנים והם צריכים להתנגן יחדיו. אז כמו שציינתי, את כל כלי אתה תדע איך לדעת איך לכוון אותו, אבל מבחינת הבינה המלאכותית, אנחנו צריכים לראות שבעצם כלל הכלים שלנו מתנהלים בצורה מדויקת ובצורה יעילה ומנגנים יחדיו. בסדר? חוללת הדוח, הגשת אותו לרשות המיסים, רשות המיסים אמרו שבעצם הדוח לא תקין. אתה צריך לפנות אליהם ישירות ולהבין מה לא היה תקין. אתה צריך לגרום להם עכשיו לערער מולם ולגרום לזה שהבן אדם יקבל בדיוק את מה שציינת עבורו. כן. אנחנו עדיין לא שם. האם זה יעל אותנו, האם בעצם זה יעזר לנו להתקדם? כן, בהחלט לעזר לנו להתקדם במקרים הפשוטים שלנו, אבל יש עולם, אוקיינוס שלם של מקרים שאנחנו עדיין לא שם פשוט. ורק הגורם האנושי הוא הגורם היעיל. ואיך באמת הגורם האנושי שנגיד עובד על זה ורואה אולי לאט לאט איך יותר עבודה יוצאת ל-OCR? אני מדבר בצוות אצלכם, למי שמוביל
אחר כך את הצד המקצועי, ואז רואה פתאום, רגע, OCR קורא את זה, אז יש לי פחות עבודה, וזה עושה את זה, אם אין חשש, שאוקיי, בסוף יבוא ה-AI ואוטומציה, ויחליפו אותנו ב-100%. החשש הוא חשש רוחבי לדעתי, בהיררכיה הנמוכה. לבוא ולקחת תהליך שהוא תהליך שלא דורש אינטליגנציה, הוא דורש אינטליגנציה, אבל רמת האינטליגנציה היא אינטליגנציה מוגבלת, ובעצם רמת הגירוי והתגובה הוא מוגבל, אז כמובן שיש חשש, זה יקרה. כן. זה יקרה, אבל עדיין ברמות מלמעלה, עדיין אין צריך אדם שבעצם מבקר את התהליך. מעניין, זוכר את ההרצאה של מנכ"ל למונד, נכון? לפני שנה, הוא התחיל ואמר, הוא בעצם לדעתי הפיל הרבה מאוד אנשים את האסימון, והוא בא ואמר, כל עבודה שאפשר לעשות אותה דרך הזום, היה ידע לעשות אותה בצורה טובה יותר. זה הגדרה מאוד טריקית. האם לנהל את אוסם, אני יכול לנהל את זה דרך הזום? האם AI ינהל את אוסם? אני חושב שבסוף זה אחד הדברים שה-AI, או שמדברים עליו, או של הטכנולוגיה באופן כללי. אנחנו רואים בתהליכי אוטומציה, שהמפתח הוא לקחת את העבודה, לשבור אותה למרכיבים שלה, ולהתחיל להסתכל על כל אחד, להסתכל גם איך הם מתחברים ביחד, ולהסתכל, אתה לא יכול לבוא לחברה, ופשוט תעשו לי אוטומציה להכל, זה לא עובד ככה, אתה חייב להתחיל לפרק את זה למרכיבים, ואתה חייב, ויש מקומות שבהם התשובה תהיה כן ויותר קל, יש מקומות שבהם כן ויותר קשה, ואולי יש מקומות שבהם לא, וכמו שאמרת, בן אדם יישאר ועדיין יהיה זה שנותן את הסי האחרון, את המילה האחרונה על הדבר הזה. כן. זה לא, אמנם זה לא במסגרת הדיון שלנו, אבל אני מאוד מתחבר למה שאמרת בנושא של האורקסטרה. אנחנו יודעים עדיין לבוא ולקחת תהליך אחד שהוא יתתמת, יודעים לעשות את זה, כנראה נראה לי שהרבה מאוד אנשים יודעים לעשות את זה גם בצורה עצמאית, אבל לדעת לחבר בין הכלים השונים, בצורה שתעניק לנו בידול עסקי, כן. שתעניק לנו התייעלות עסקית, זה בעצם האומנות, לדעת וליצור תהליך שעובד, זורק אותנו לתחילת השיחה, שסיפרנו בעצם על תהליך, סיפרת לי על סמנכ"ל 1-0, שבעצם בנה תהליך חדש, ואני אמרתי, רגע, אנחנו לוקחים תהליך קיים, ובסקל עצום, אנחנו מתמתים אותו. כן. איך אנחנו עושים את זה? מה היתרון שלנו לעומת דברים אחרים? זה לבוא ולעשות ניסוי וטעייה, עד שאנחנו מדייקים את המכונה בצורה מושלמת. מדוע? כי כבר החומר שלנו נמצא מולנו. כן. כחומר, ככלי בידי היוצר. החומר נמצא מולנו, ואנחנו בעצם צריכים רק להפעיל את זה. והחיווי הוא חיווי מיידי. זה מה שיופי באוטומציה. יצרנו את האוטומציה, אנחנו יכולים לחוות את התגובה מצד הלקוח בצורה מיידית. כן. ובאמצעות אישול, באמצעות בחינה, להבין האם דייקנו, ולהבין איך אנחנו יכולים לדייק ולהשתפר יותר. אז הזכרת קודם את המילה כלים, וכן, כמו שאמרתי, אנחנו הכרנו כי בגלל אינטגרציות, תהליכים, דברים שקרו בין המערכת שלכם לפייפדרייב, שבכלל שוב עושה מול הסף, אחר כך מולך ומול הצוות והכל, ובאמת העולם הזה של איפה באים ומשלבים בין המוצר שלנו, הליבה שלו, ושהוא מוצר שנכתב בקוד, לבין כל מה שקורה בעולמות של ה-no-code והכלים החיצוניים. יש לנו פרק הזה שלנו, על הסטארט-אפ שלנו, על רוע, על המקצר לינקים שלנו, שממש דיברנו על איך שילבנו בין או השיקולים לשילוב בין קוד, ל-no-code, ל-vibe coding, במקומות האלה. ואני אשמח לשמוע את זה מהצד שלך, כי היום בעצם יש דברים שקורים בליבת המערכת שלכם, ויש דברים שקורים מחוץ למערכת, ואז לפעמים אתם אומרים לנו, היי, אנחנו צריכים פה עכשיו איזה אוטומציה כזה וכזה, שיתחבר למערכת שלנו, שיתחבר לפייפדרייב, שיתחבר לוואטסאפ, לכל הדברים. איפה השיקולים שאתם עושים בין מה מפותח במערכת למה מפותח חיצונית בעולמות של ה-no-code או אז בדרך כלל שמפתחים בתוכנה, יש מערכת ליבה אחת, בעצם שצוות המפתחים עובד על מערכת הליבה של החברה, עובד עליה, מנסה בעצם לשפר אותה, אני מניח שלעסקים קטנים, אין להם צוות פיתוח פנימי שלהם, אז יש מערכת ליבה שבעצם הם רכשו כ-third party, ואז נוצרת דילמה מאוד גדולה, האם לבוא ולפתח את האוטומציה בצורה פנימית, או בעצם להשתמש בכלים חיצוניים. היום לדעתי, אנחנו בעצם בגישה של לזוז מהר, ועל מנת לזוז מהר, אנחנו צריכים בעצם, כדאי לנו להשתמש ב-third party, ככל האפשר. third party בעצם תמיד יציע בפנינו הרבה יותר אפשרויות, לעולם, שימוש בחברה חיצונית, תאפשר לנו ליצור דרכים וענפים שאנחנו
ייקח לנו הרבה יותר זמן לפתח את זה, והרבה יותר יקר לפתח את זה פנימית אצלנו, והגישה היא שכל מה שאנחנו יכולים לקנות, אנחנו נעדיף לקנות, מאשר בעצם לפתח את זה, ואנחנו רוצים להתמקד במה שאנחנו בעצם טובים בו, שזה פיתוח המערכות הפנימיות שלנו, ולקחת בעצם שירותים במקומות שיש אנשים שעושים את זה בצורה הרבה יותר טובה מאיתנו. שאין לנו יתרון ערך מוסף. זה מעניין מאוד, כי הרבה מהדיבור, יצאנו לדבר על זה בכמה פרקים, שהרבה מהדיבור עכשיו זה שהשוק מאוד מדבר על, היום בעולמות ה-Vibe קודים ו-Cloud קוד, ותבנה לך הכל, אל תסמוך על אף אחד, תבנה את הכל לבד, וכגישה יש פה משהו מעניין, שאני יכול באמת להתאים אולי את הדברים שאני צריך לעסק שלי, אבל מצד שני, זה לוקח את הפוקוס שלי מלהיות איש מקצוע שיש לו עסק או נותן שירות X, למישהו שעכשיו בונה מערכות לאותו עסק בתחום X, ואיפה עובר הקו בין build and buy, כאילו איפה עובר הקו בין, אני יכול לשבת עם Cloud קוד, ואני יכול לבנות הרבה דברים, האם זה הניצול והייעול הכי נכון של הזמן שלי, לעומת לקנות את זה, ולהתמקד ואני לא חושב שהתשובה לזה אין תשובה חד וחלק שאומרת, אם המספר הוא 8, תלך ימינה, אם המספר גדול מ8, תלך שמאלה, כי צריך לקחת את ההחלטה הזאת. יש יתרון הרבה פעמים למערכות מאוד מותאמות, אבל יש גם יתרון בלקחת משהו מהמדף, שביום הראשון שהתחלתי להשתמש בו, הוא כבר כולל סטים ויכולות של דברים שאני צריך, ולהתאים אותו לדברים שלי. אז עושה רושם שאתם אומרים, כל מה שפעילות הליבה שלנו, כל מה שהופך לצורך העניין, כל מה שמביא את זה שאנשים יקבלו החזר גבוה יותר, זה משהו שאני אשמור אותו כנראה במוצר הליבה שלי, כל משהו מסביב הוא משהו שאני צריך בשביל לתת את השירות, תפסים, וואטסאפים, כל הדברים האלה, תקשורות מול הלקוחות, ההתייעלות, לקחת אותו מ-third party. זה נכון ההסתכלות הזאת? בהחלט, הרבה פעמים אנחנו כבעלי עסקים או כמנכ"לים, אנחנו מגיעים עם תפיסת רקע קודמת, ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל, לא בגלל שאנחנו שחצנים, אלא בגלל שאנחנו מגיעים עם תפיסה מאוד מאוד מבוססת. ולכן הרבה פעמים אני שואל את עצמי בעיקר, ופה זה בעצם מתחבר, מה אני לא יודע שאני לא יודע שאני לא יודע. כלומר, אם בעצם אני אגיע ברצון לבצע איזשהו פתרון לבעיה שאני חווה, אז ככל הנראה שאני אגיע כבר מגובש עם פתרון שגיבשתי, אבל אני ארצה אותך, דודו, לבוא ולראות את הבעיה, ושאתה, בלי לדעת מה הפתרון שאני חושב עליו, תבוא ותציג לי את הדעה שלך, כי מרבית הסיכויים שהדעה שלך, או נקודת הגישה שלך, תהיה נכונה ומדויקת יותר מהתפיסה המוקדמת שלי. כן. בסדר? אתה רגיל לראות הרבה מאוד עסקים שחווים את אותו בעיה, ואני בעצם, הבעיה שאני מציג לך היא אחת מיני רבות שאני חווה. לכן אתה יותר מתוגל בזווית הזו, ויותר נכון זה בעצם את הנקודות האלה להוציא החוצה, ושבעצם אתה בצורה חיצונית תבוא תראה את הבעיה, ותבוא בעצם תאמר לי מה נקודת הפתרון שלך לגבי הפתרון. זה ממש ההבדל בין לבוא ולפתור איזה אתגר עסקי מתוך העולם של העסק, לעומת לבוא עם זוג עיניים חיצוניות ולהסתכל, ולפתור את זה ולהגיד, אוקיי, אבל היא לא, כמה פעמים יוצא לנו לדבר, ולשמוע על בעיה ולהגיד, אבל זה פייפליין, יש פה תהליך מחירה כלשהו, ויכול להיות שבכלל זה משהו תפעולי, שצריך נגיד לעבוד מול ספקים, אנחנו אומרים, לא, יש פה ממש תהליך, אנחנו מדמים את זה נגיד לתהליך מחירה, ואז אנחנו יכולים לבוא לפתור את זה עם כלים ועם תשובות, מעולמות של המחירות ואוטומציה למחירות, שמישהו מסתכל על זה מתוך עולם התוכן עמוק בפנים, אומר, לא, אבל זה בעיה בכלל של גיוס פרטנרים. לא, לא, זה תהליך מחירה. יש לכם פה לפני וכל הדברים האלה. אז מדהים, אז היום יש עוד הרבה מקומות שאפשר גם להשתפר בהם. אגב, גם כשאנחנו היום מנסים להשתפר, יש לנו עולם שלם עוד לפנינו, דוגמה כל נושא של הצ'טבוטים. לקוחות שבעצם פונים אלינו ומצפים בעצם תשובה מהימנה, לבוא ולקבל. היום יש בזה הרבה מאוד בעיה. עיקר הבעיה זה בגלל הנושא של תישול הדאטאבייס. להבין איפה הלקוח נמצא כדי לתת ללקוח תשובות אינדיבידואליות לגביו. כן. אם זה תשאול כללי, בסדר, מה העלות שלכם, איך משיגים אתכם וכו' וכו', כמובן שאפשר להשתפר, אבל אני חושב שיש לנו עוד היום לעשות הרבה מאוד, על מנת בעצם לקבל מענה שהוא מענה פרטני. בסדר, זה... ממש לשאול את זה בתוך הדאטה שלכם ועם בהחלט, זה מוריד העלויות עצומות לעסק, ובראש ובראשונה משפר את הזמינות שלנו כלפי הלקוחות. הלקוחות היום מצפים
בצורה אגרסיבית מאוד, לפתרון שהוא פתרון מיידי. לא נתת פתרון מיידי, נכון. הם הולכים למתחרים. נכון. אתה רואה את זה, אגב, גם בעולמות השירות וגם בעולמות הגיוס לקוחות, או יותר בעולמות אנחנו פלטפורמה דיגיטלית. דיברנו מקודם על הניואנס בין הדיגיטל לבין האנושיות. אנחנו פלטפורמה דיגיטלית, ולכן הרבה מאוד אנשים נתקלים. תחשוב שבעצם אישה מבוגרת יוצרת איתנו קשר, ומעוניינת בעצם להירשם לאתר שלנו. היא לא כל כך מסתדרת עם האתר. והיא רוצה לקבל מענה. אם אני לא אתן את המענה באותו רגע, היא תלך לפלטפורמה אחרת. והיא צודקת. נכון. ולכן אני חושב שבעצם צ'טבוט, שהעידן החדש של הצ'טבוטים החדשים, זה בעצם יסייע לשכבה החדשה של בעיות השירות. או ממש גם לעשות את התהליך עבורך, זאת אומרת, במקום שאותה אישה מבוגרת עכשיו, אתה צריך להיכנס לאתר וצ'טבוט יעזור לה למלא טופס, נכון. אולי פשוט תשאל אותה שאלות, באמצעות שיחה חופשית. והוא כבר יפתח את היוזר בשבילה, ויביא את כל המידע בפלואו של שיחה. נכון, עם MCP לתוך המערכת שלנו, בשיחה חופשית, נכון מאוד. אוקיי, אז יש אתגרים שאתם פוגשים, לדוגמה, בגלל שאתם עובדים בסוף מול רשויות ומול תשתיות ותיקות, יש אתגרים שאתם פוגשים שאולי עסקים בתחום אחר לא פוגשים? או האם המערכות האלה גם משתנות עם הזמן, או שדווקא להפך הן לא זזות לשום מקום? אני חושב שהבעיות התפעוליות שלנו הן בעיות משותפות. אוקיי. זאת אומרת שכל בעיה שיש לנו, ככל הנראה ש200-300 אלף עסקים במדינת ישראל חווים אותם. איך יוצרים קשר עם לקוח, איך מנהלים תהליכים על לקוח, איך נותנים חיוויים ללקוח, איך משיגים מהלקוח מסמכים, איך שולחים ללקוח דוחות לחתימה. כלל הבעיות האלה זה לא בעיות שהפינאפ המציאה. כן. זה בעיות שפינאפ מתמודדת איתן, אבל זה משותף למאות אלפי לקוחות במדינת ישראל. ואיך אתם מתמודדים באמת עם החיבור לרשויות? פה יש לנו גורם, פה אנחנו עוצרים, לא מתמודדים. או שבמילים אחרות זה טעות, במילים אחרות אנחנו מתמודדים באמצעות גורם אנושי, שהוא מייקר לנו את התהליך, הגורם האנושי הוא גורם מדויק, הוא גורם אינטליגנטי, יותר יקר, אבל היום זה האפשרות היחידה שלנו. היחידה, למרות שבעולם שהם כן מתפתחים, זאת אומרת, כל אחד יש אזור אישי כבר, כל המס הכנסה, ביטוח לאומי, הכל כבר בדיגיטל. אנחנו כמייצגים של אותם לקוחות שלנו, צריכים בעצם לשדר את הדוחות שלהם, והשידור, רשות המיסים אוסרת על שימוש בבוטים במחשביה, ולכן אנחנו ממש בן אדם הולך, ובן אדם הולך ומשדר את המסמכים בעצמו. אנחנו פועלים במסגרת שמה שרשות המיסים מאפשרת לנו. אין שום דרך אחרת ברשות המיסים? אין כיום דרך אחרת. אוקיי. אולי הם יתקדמו. לא, אני לא יודעת. מה רואי החשבון עושים? גם ידני? אותו דבר. יש חלקים לחברות וכאלה, יש להם תהליכים עיקוניים שרשות המיסים מאפשרת, לסחירים עדיין לא, אבל אנחנו מתמקדים במה שכן אפשר לעשות. תחשבי על כל צד החוויה מול הלקוח. יש לנו הרבה מאוד עבודה שהצלחנו להתמת אותה ולייעל את הלקוח ולהוריד את העלויות באמצעות סיוע מצוין וחכם שניתן לנו. אז מהצד הזה אנחנו מאוד מאוד שמחים ומאוד שבעי רצון, זה הוריד לנו הרבה מאוד מהלבור, ויש לנו עדיין הרבה מאוד לאיפה להשתפר. כשאת אומרת, פתאום אני נזכר, פתאום אני חושב על זה, שבעצם אנחנו מדברים כרגע על הלקוחות הקיימים, אבל מה לדוגמת כל האוטומציה על המשתמשים שהם לא לקוחות שלי, שהגיעו לאתר שלנו וברחו מהאתר שלנו בגלל שלא קיבלו מענה לצורך שלהם. כלל השיחה עסקה באלה שהגיעו אלינו, אבל על כל החוד שהגיע אלינו יש 5 שברחו, שנכנסו ויצאו מאיתנו. שזה אתגרים של כל עסק בעצם. כל עסק, אבל זה האוקיינוס שלי. לכן אני שואל את עצמי, כאילו, האם שואלים אותי מי המתחרים שלי? אני אף פעם לא אומר שחברות להחזרי מס. תמיד אני אומר, המתחרים שלי זה אלה שלא מגישים דוח מס שנתי. לא לעשות. זה האוקיינוס שלי. פה אני רוצה גם לתת שירות לאלה שלא קיבלו את השירות, בגלל שהם הסתבכו, בגלל שהיה להם קשה, בגלל שלא הצליחו להירשם, בגלל שהשפה לא הייתה נכונה להם, או בגלל שזה היה בצורה שהיא לא מונגשת. יש לנו הרבה מאוד לקוחות מהקהל החרדי, מהמגזר החרדי, מהמגזר הערבי. יש לנו בני הדור השלישי. חלק גדול מהשליחות שלנו זה לבוא וגם לעזור להם. פתאום עולמות של תפסים דיגיטליים ואוטומציות ווואטסאפ פתאום לא תופסים. עכשיו זה בכנות, כל חברה שאומרת אני רוצה להגיע עכשיו לקהל החרדי ואני מוכנה לתת משאבים, הם ייתנו משאבים עד שזה יעלה להם ביוקר. אני מאוד רוצה לעזור לקהל החרדי וליתר הקהלים, אבל איך אנחנו נעשה את זה? באמצעות שימוש בכלים טכנולוגיים. אוקיי.
אנחנו נוריד את המחנה המשותף כמה שיותר, כדי שהם גם יוכלו, שכולם יוכלו בעצם להבין מה צריך בעצם לעשות בפלטפורמות. כי בעצם אתה בא ואומר, בלי שלט טכנולוגי מספיק משמעותי לכל התהליך, אני לא יכול להרוויח מהדבר הזה. אז מה שלא יכול להיות בתוך השלט הזה, קהל שאני לא יכול אפילו לשלוח לו טופס לחתימה דיגיטלית וצריך, לא יודע מה, לשלוח לו בפקס ולקבל חזרה. אני פשוט לא אפנה לקהל הזה, כי המספרים אף פעם לא יתחברו. זה עניינים גם של הבנה. היום אני כן יכול לשרת את הקהל הזה, בגלל שבעצם היכולת שלי ליצור טכנולוגיה שהיא מונגשת, הלכה וגדלה. דיברנו מקודם גם על הצ'טבוטים. תחשוב שגם אדם הוא צריך כל נגישות למחשב. כן. אם אין לו נגישות למחשב, אני לא הפתרון בשבילו. בסדר? כי אני בעצם צריך את התנאי כניסה לשימוש בתהליכים שלנו, זה מחשב. כן. זה כמו שמישהו אין לו נגישות למחשב ויגיע ל-1-0. לא. הוא צריך להיות איזשהו תהליך, איזושהי אוריינטציה מינימלית דיגיטלית. אבל היום לשמחתי, גם בקהל החרדי, גם בקהל הערבי, כולם יש מחשב, גם אם זה לא ברמת הבית אב, ברמת הבניין. כן. לכולם יש מחשב. לכולם גם יש טלפונים. סליחה? יש להם טלפונים. לא טלפונים חכמים. קשרים. לא, יש גם וגם. יש גם וגם, אבל... יש גם וגם. אבל אני מעסיק הרבה מאוד עובדים חרדים. מחשב, יש פתרון למחשב. זאת אומרת, היום יש לי הרבה מאוד לקוחות, באמת לקוחות חרדים, הרבה מאוד... ואז בעצם את אלה שאין להם אוריינטציה דיגיטלית, באמצעות הצ'טבוט, הם יכולים לקבל מענה, בגלל שהצ'טבוט, המכנה המשותף שלו הוא מאוד מאוד רחב. הוא מבין את מי שעומד מולו, ובצורה פשוטה ונוחה הוא יכול להסביר לו, מה שאני לפני זה לא היה מתאפשר לי לעשות. או שלא יכלתי לעשות את זה גם, שהיה יקר לי לעשות את זה. כן, אני חושב שלבוא ולהגיד, יש לנו ליבה שהיא בסוף, כמו שאמרת, צריך להגיש את הטופס, כאילו, לפה אנחנו יכולים להגיע לדרגת שיפור X, אז אני לא אחפש להפוך את זה ל-X פלוס, אני אלך וחפש איך אני משפר את כל השאר. כן. את תהליכי האונבורדינג של הלקוחות, להפוך באמת מתעניין ללקוח. אני מניח שאצלכם גם יש עניין מאוד משמעותי ללקוחות חוזרים. זאת אומרת, אם עשיתי לך תהליך וקיבלתי החזר מס שנה אחת, אולי שנה הבאה תפנה אליי שוב, ואז... זה הסיבה שאני קם בשבילה בבוקר, לשרת את הלקוחות החוזרים קודם כל, כי המטרה שלנו בעצם ליצור המשכיות. יש לנו אנשים שהגיעו, שהם ביצעו בדיקה, החל, זה מדהים. זה מדהים, וזה עושה אותי מאושר, החל משנת 2009. כלומר, עד היום אנשים עשו דרכנו בדיקה 15 שנה. תחשוב שכל פעם עושים 6 שנים אחורנית. כן. אז כל שנה הם גדלים איתנו, אותם אנשים, והמטרה שלנו זה לשרת אותם עוד הרבה מאוד שנים צפונה. וזה נקודה מעניינת, כי הרבה פעמים העסקים באמת הולכים ומחפשים את בואו נביא את הלקוח הבא, אבל יש לכם כבר בן אדם שעבר איתכם את השירות, כנראה הייתה לו חוויה חיובית, חוויה טובה, הוא עבר איתכם, הוא כבר עבר את המשוכה הקשה אולי של האונבורדינג, של לפתוח יוזר של המילוי טופס הראשוני, אל תוכלו לחפש מישהו פה, גם, אבל גם תבינו שפה יש לכם כסף, שכרגע לא עושים איתו שום דבר, ותעשו אוטומציה שפונה אליו כל שנה, כל שנתיים, מהפעם האחרונה שהוא עושה את התהליך, ואומרת לו, היי, שומע עבר, הגיע הזמן, בוא נראה מגיע לך עוד כסף. זה המראה הרבה יותר קלה. זאת אומרת, תמיד צריך להביא דם חדש, אבל בטח בעסקים, בשירותים כאלו שהם מתמשכים, חובה לחפש את הזהב גם מתחת לפנס. שאתה פלטפורמת B2C, אם אתה רוצה להמשיך ולשרוד, אתה חייב בעצם לעשות שימוש בלקוחות, שימוש מהותי בלקוחות חוזרים. לקוחות חוזרים זה הרכיב היחיד בתוך התהליך, שעליו אתה בעצם לא משקיע עלויות שוליות. שזה הוצאות שיווק. היום כדי להביא לקוח חדש, אתה צריך להשקיע 500-600 שקלים, שבעצם היום הרבה מאוד עסקים לא מתקשרים לשרוד, כדי להגיע בעצם לעלויות האלה. העלויות האלה גדלו מ-10 שקלים, 20 שקלים לפני הקורונה, עד למאות שקלים כיום. וזה עלויות שאתה לא יכול להתמודד, והעלויות שהעלויות השולית שלהם, אתה נמצא בכלל בהפסד איתם. כן. כדי להגיע לאיזון, אתה צריך לבצע רכיב גדול, הולך ומתמשך, עם הלקוחות הקיימים שלך בתוך המערכת. אל תשכחו את הקיימים, אל תוותרו על האנגייג'מנט, על הניוזלטרים, על כל הדברים ששומרים אתכם בטופ אוף מיינד שלהם. בהחלט, אני חושב שמתחילים מזה. החזר מס קיים, בואו אני מבקש את החזר מס ונעשה את זה מפה. כאילו נורא קל, גם, אני חושב שהעולם השיווק מאוד הולך לעולמות של, ושוב, הסושיאל הוא מדהים, והוא חזק, אבל בסוף אם אתה רוצה נכס משלך, תחזק את הרשימת תפוצה שלך, תחזק את הרשימות שלך, את הקהל שלך, את כל הדברים האלה. קודם כל,
לקוחות לא מחליפים, קודם כל לקחת וליצור את האינטרס הכי גדול שלך, לבוא ולשרת אותם כל שנה. זה גם הכי זול. כן. זה הכי זול לעשות את כל התהליכים האלו. לגמרי. בסדר, ויש הרבה מאוד דרכים, היום הרבה עסקים נתקעים בגלל כל מה שקשור בעצם לרשימות התפוצה, מה מותר ומה אסור, אבל יש הרבה מאוד דרכים ליצור קהילה שהיא קהילה חוזרת. נכון. דרכים טובות, מדויקות וחוקיות לעשות את זה. לגמרי. טוב, אז דיברנו על אוטומציה ועל זה, בסוף באמת גילינו גם שיש מה שנקרא אבן שאין לה הופכין שתקועה באמצע, שזה אני חייב לפתוח מול רשות המיסים וידנית ולפתוח, יש כל כך הרבה לעשות מסביב לדברים האלה, פשוט תתמקדו באיפה נוח וקל לשפר. יכול להיות שתהיה נקודה שבה כל התהליך שלכם יהיה כל כך יעיל, שתבואו ותגידו, איך עכשיו אני עושה לזה, איך אני מייעל את הפתיחה במס הכנסה, אבל הדרך לשם עוד ארוכה, יש מספיק לעשות בשביל לעזור לאנשים לעבור את תהליך יותר חלק, ובסוף להרים את הפאנל ולהרים את כל התוצאות העסקיות מהמון נקודות, ולא רק מה-obvious. ה-obvious הוא אבן חשובה, אבל תשפרו את כל מה שמסביב גם. בדיוק, דודו. יפה. טוב, לפינתנו. יש לנו פינה בפודקאסט, דבר אחד שלמדתי על אוטומציה השבוע. אסף? טוב, זה קטע, נפלתם לי משמיים. טוב, זה לא השבוע, אמיתי, זה היום. היום בעצם יש בתיבת המייל, בתיבת הג'יסות. אני משתמש ג'ימל מכרור, בסדר? גם ברמה האישית וגם ברמת החברה, אנחנו משתמשים בפלטפורמת המייל של גוגל, שנקרא ג'יסות. אז בג'ימל יש כלי פנימי שנקרא Flow. הפלואו בעצם מאפשר לנו ליצור תהליכי אוטומציה חכמים ורחבים בתוך תיבת המייל, בסדר? איך זה נקרא? What if? כן. IFTTT. זאת אומרת, אבל בצורה, בכוונה ציינתי, בצורה הרבה יותר רחבה, זאת אומרת, אני יודע היום לקבל מייל, ועל סמך תנאים שאני מגדיר, אני יוצר אוטומציה פנימית בתיבת המייל שלי, לגבי מה המייל יעשה בהמשך. לדוגמה, לסמן את כל המיילים החשובים, לבוא ולעשות forward ממשתמש, ממייל מסוים שאני מקבל למייל אחר וכו' וכו' וכו'. אז זה נראה לי מגניב להעלה, כי זה גם פנימית אצלנו בתוך תיבת המייל, וזהו. זה סופר שימושי, ותמיד יכולתי לעשות רולים במייל, תמיד יכולתי להגיד, אם מגיע מייל מענת, אז תעביר אותו לתיקיה כזו וכזאת. מה שמעניין פה, זה שאני יכול, שוב, בגלל שזה גוגל, ולגוגל יש את ג'מיני, אז אני יכול גם לא רק לתת לו חוקים קשיחים, אני יכול להגיד לו, מייל שנראה כמו חשבונית, מייל שנראה כמו זה, תעביר אותו. אם הוא נניח מכיל תוצאות חיפוש חשבונית, תעביר את זה לרואה החשבון שלי ישירות. כן, תעביר את זה תיצור שורה אוטומטית בגוגל שיט, או תעיף לי ובוק, וקח את הדבר הזה עכשיו לתוך מערכת אוטומציה כזו או אחרת. יש לזה שימושים, וכל פעם הם מגדילים בעצם את מנעד השימושים שאפשר לעשות, ואפשר לקחת את זה לכיוונים, למי שעתיר במיילים, אפשר לקחת את זה לכיוונים מטורפים. לגמרי. ענת? אני איתך עוד לחשוב, אתה מוזמן. היה לך רק חודש להתכונן לדבר הזה. נו, באמת. אני אגיד שאני בחודש וחצי האחרונים ככה מאוד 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 מתעסק עם העולמות של אוטומציה למערכות שאין להם API, מערכות סגורות ופפטיר, ולבוא ולהבין בכלל איך מערכת עובדת פנימית, שוב, מתוך פרויקט מאוד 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 גדול ומורכב של אוטומציה, לתהליך מורכב במערכות שאין להם API ואין להם שום דבר, אז זה ללמוד ממש איך בכלל לבוא ולתת ערך בתוך התהליך הזה. אז מה שהיה מאוד יפה זה שהתחלתי את העבודה בוא נבין רגע ואני אתן לקלוד רק לראות את הנתוני, את הלוג שמורידים מהרשת, והיום כבר זה ממש תהליך עבודה של אוקיי, אני יודע שאני צריך משהו חדש, אני כבר אוטומטית יודע, אני הולך, אני פותח את האינספקט, אני עושה את ה-network log ברמת הכרום, אני רואה את הפעולות, אני שולח את זה לקלוד, קלוד אומר, יש פה API, קלוד מחלץ לי, מכין לי מסמך דרישות, נותן את זה לקלוד קוד, הוא בונה מזה API פנימי, ואז הם בוחנים את היישום. מה שהתחיל אני לא יודע אם אפשר לתת פה איך בדבר הזה, פשוט הפך לפלואו עבודה. זאת אומרת, המנעד עכשיו של איזה... יש לזה סוף אבל? כאילו, מתי ייגמר הלימוד של אותה מערכת? אף פעם, תחשבי שאת נותנת, את עובדת על איזה פרויקט כלשהו, זו מערכת ללקוח, והוא אומר לך, ואת משתמש שם בכלים שלה ב-Airtable, בפייפדרייב, בכלים שאת מכירה, בכלים שאנחנו יודעים היום. על כל דבר חדש שהלקוח אומר לך, את אומרת, אני אבדוק אם זה קיים ב-API, ואת אומרת, כן, אני יכולה לעשות לזה אוטומציה. זה אותו דבר, כשפה ה-API הוא לא מתועד. פה הדרך לדעת מה קיים ב-API, זה להקליט את ה-network log ולנתח את זה. בדיוק השאלה, מתי אתה מסיים לעבור על כל הכלי הזה,
אף פעם. ואתה יודע שיש לך את כל ה-API. עכשיו שאלה מצוינת, כי עכשיו אנחנו בנקודה שמיפינו מספיק API'ים כדי לדעת שאת ה-delivery המשמעותי הראשון אנחנו יכולים לעשות. זאת אומרת, אני באתי אמרו לי, אנחנו רוצים אוטומציה. אוקיי, כמובן, מה התהליך? בוא נבין, כל הדברים האלה. ואז אמרתי, אני חייב לראות אם זה אפשרי, ואם זה אפשרי, ולאט לאט בניתי את כל ה-API הפנימי הזה, מתוך כל אבני הבניין שאני צריך. וכאילו בפיצ'ר הבא שהם ירצו, אתה תלך תבדוק אם הוא אפשרי. כן, הם יודעים כבר שהדבר הראשון שאני עושה זה לבדוק אם זה אפשרי או לא. זאת אומרת, לפני שבועיים, וצריך משבוע לשבוע התקדמות היא באמת מטורפת עם הכלים שלהם, אבל לפני שבועיים, פתאום באו ואמרו, אנחנו רוצים איזה צורך כלשהו, שלא היה לפני. אמרתי להם, אני הולך לבדוק אם זה קיים ברמת ה-API הפנימי. הלכתי בבית, ישבתי, עשיתי את הבדיקה, אמרתי להם אפשרי. עכשיו, בין להבין שזה אפשרי לבין להפוך את זה לשכבת API פנימית, את מבינה כבר שזה כמעט כלום עבודה. נכון. להנחות את קלוד קוד כמו שצריך, כמו שאמרת, בן אדם מפקח. אבל עכשיו יכולתי לפגישה הבאה לבוא ולהגיד, חבר'ה, הדבר הזה אפשרי, עכשיו אני מסכים לדבר איתכם על מה היוזר יעשה. לא הסכמתי לדבר על מה היוזר יעשה, עד שלא ראיתי שיש לי את כל האבני בניין, כי אמרתי, אני לא מודאג פה. פה אנחנו נפתור את זה. יהיה ממשק משתמש יותר טוב, פחות טוב, יותר נוח, פחות יפה. אז יכול להיות שאתה ממליץ עכשיו לאסף ללכת ולתת לקלוד את ה-API של מס הכנסה? שיבדוק כל פעם מה אותה עבודה ידנית? במקרה של אסף זה משהו אחר, כן, אם זה מערכות ווב, יכול להיות שזה גם... זה מערכות וובית לגמרי. יכול להיות שזה גם שווה. כטענה כללית, את צודקת, ברשות המיסים זה לא מתאפשר, כי אין להם API, וה-API לא מונגש. בהגדרה אני לא יכול לפנות. אבל גם פה אנחנו מדברים על מערכת שהיא לא מונגשת. נכון. זה בדיוק מה שהוא מדבר עליו. ולכן אני באה ואומרת, יכול להיות שיש פה משהו פתיר, להרבה מערכות, מס הכנסה, מע"מ, ביטוח לאומי, וכולי וכולי וכולי. אם בסוף זה עבודה בדפדפן. שם זה הערה מדויקת, אבל שם יש לנו הנחיה ברורה, לא להפעיל שום תהליך אוטומטי. יש להם הנחיה שלהם, ואנחנו לא רוצים להסתבך עם התהליך איתם. יש להם הגדרה שלהם, הגדרה קשיחה. חבר'ה, אתם לא מפעילים שום תהליך דיגיטלי על המערכות. ולכן יש חומה. אנחנו לא נוגעים בתהליכים האלה בצורה כזו. כל מה שקורה לדרך תקשורת שלנו עם הלקוח, או במקרה שלך, כמו הדוגמה שאת נתת, מול מערכות אחרות, בהחלט שאפשר לעשות את זה ככה. אז אני אציין מגיב, וזו נקודה מצוינת שאמרת. האם זה אפשרי? אולי. יכול להיות ששווה לבדוק. אם אסף בא ואומר, אני לא רוצה, כי אני לא רוצה למה שכן להצבין את הדוח. בסדר, זה משהו אחר, אבל... הכל בסדר. הוא לא, מישהו אחר מחר יעשה... התשובה היא כן. התשובה היא כן, שווה, אז תדעת מה כן, הלקח מהדבר הזה הוא, לכו תעבדו בתוך המערכת כרגיל, כמו שאתם עושים את הפעולות שאתם עושים. תצלמו את ה... תשמרו את ה-Network Log, שכרום יודע לתת לכם בכל מקרה להוריד איזה קובץ HAR, HTTP Archive, תנו את זה לקלוד, תגידו, תקרא, תגיד לי מה אתה מבין. אני ככה התחלתי את התהליך, ואז קלוד אמר לי, יש פה API פנימי. ואז הבנתי, ואז מפה התחלנו לבנות לאט לאט, את בכלל איך הדבר הזה אפשרי. אז כן, אני חושב שמה שאת אומרת הוא בול בפוני, תעשו את הדבר הזה. כלומר, אם אתם בתוך עובדים עם משהו שאתם לא בטוחים שאפשר לעשות לו אוטומציה או לא, תעבדו, תקליטו את ה-Network Log, תקראו אותו, תנו לקלוד לקרוא אותו, יכול להיות שתפתח לכם שירות לאוטומציה שלא ידעתם מה. בעצם זה יכול להיות לכל כלי שלא מקצין לנו API. שעובד בסביבה של דפדפן. ברור, כן, ברור. כן. אוקיי, הנה משהו אחד, שמעתי על אוטומציה השבוע. גנבת לי את זה עכשיו? כן. נגיד שזה משהו משותף. סגור. אסף, כיף שבאת. תודה רבה. תודה לכם. ונחכה לראות עוד התפתחויות בתחום. וואלה.